טוב, בכל מקרה, אני אומר כזה דבר. כשאת רוצה לדעת אם יש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, איך תבדקי, תשאלי את עצמך, מה זה שולחן? מה זה? זה חומר. מה זה חומר? בסוף תגלי שאין הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, ואז לא תוכלי לשאול, אז למה אלוהים איזה שולחן? כי אין הבדל בין יש לאין. תסבירי את. לשאול את השאלה שחוזרת על עצמה כל הזמן, עד שמבינים, מדוע יש שולחן? מה זמן אני רואה? יש פה שולחן לפניי? או אין פה שולחן? לא, נגיד שיש, נגיד יש. מה זה? נגיד שיש, מה זה אבל? לשאול את עצמך, מה זה? מה זה השולחן הזה? מה בעצם? עץ, מה זה עץ? מה זה עץ? מה זה... אטומים, להבין, מה זה? מה זה דמות? מה זה צורה? עד שתגלי שאין הבדל בין יש להם, אז זאת תהיה שאלה, אז למה יש? או למה הם? כי זה הבדל. אני רוצה לשאול שאלה בהקשר הזה באמת. כן.